הפרטיזנים והזה, הצבא הרוסי. וכשהשתחררתם, מה עשית? הייתי עם בת דודה, אמרתי לכם, בת דודה עם בן. מה עשיתי? התחלתי לעשות, לקנות, למכור. להתפרנס. יחד איתה. חזרתם לעיירה של הבת דודה שלי. איזה עיירה זה היה? מה? איזה עיירה? רחבלובקה, סרנה, רובנה, שמעת על דברים? כן. חייתם שם? כשבעצם המלחמה עוד נמשכה. נמשכה רק המקומות שלנו. באזור שלכם היה משוחרר. היינו מוכרים לחיילים. ואז ידעתם כבר מה קרה במלחמה עם מחנות ריכוז? מה? ידעתם אז מה קרה במחנות ריכוז? ידענו שלא נשארו, בטח ידענו. חזרנו אחר כך, חזרנו לעיירה של הבת דודה שלי. כמה זמן עוד היית שם בעיירה? כמה זמן היית? למה אני שכחתי? משם לאן המשכת? מה? מהעיירה לאן המשכת? מהעיירה נסענו לפולין, זה הייתה אוקראינה, לפולין. העיירה וילבז'יך, אם שמעת, לא שמעת. זה כבר אחרי סוף המלחמה היה? אחרי, כן. ומשם לאיטליה. משם לאיטליה. תספרי איך פגשת את יהודית. זה הכל בסדר, לא? 100%. אפשר לעשות רגע קאט. בוא נעשה רגע. אנחנו התקדמנו קצת יותר מדי מהר. ואני מבינה שיש הרבה סיפורים שהפסדנו. אז הייתי רוצה קצת לעשות עצירה ולחזור לסיפורים שהיו במהלך הזמן. נתחיל בחלק הזה של הבריחה שלך. אני מבינה שמישהו נתן לכם הוראה לברוח. מה, שמישהו? מישהו אמר לכם לברוח. אחד היה, זה מהיודנראט אחד, אמר, את ידעת יידיש? יידנראטוויצח. אז התחילו לרוץ. היה סתם מהומה, כל אחד רץ. מי שירו בדרך, דוד שלי ברח, ירו בו, הוא נשכב, ואני עברתי ורצתי. ועוד, זה מהיודנראט אמר להתחיל לברוח. זה לא כמו הפעם הקודמת שאספו אותנו ושלחו אותנו הביתה. בטח הם תכננו כמה בורות צריכים לעשות, לפי ככה כולם חשבו. בעיקר צעירים ברחו? מה? בעיקר צעירים ברחו? על פי רוב צעירים. ברח אחד על סנדר, לא, אני אומרת לך מזכירה, שברח עם האבא שלו, כל הדרך הוא רץ איתו. כמה זמן את רצת עד שהגעת לגוי? זה התחיל ב-10 ככה בבוקר, יום שישי, אחרי שהבצק חיכה שאני אבוא לעשות תחלות. ועד כמה שעות, עד הערב כבר הייתי בגורן של הגוי הזה. ורדפו אחריכם? מה? רדפו אחריכם? הוא ירו בטח. לא פגעו בי. נכנסתי קודם לבית אחר, אני מתחילה את זה אחר. והוא אמר לפולני, הוא היה, נתן לי לאכול, אמר רוצי, כי פה יש הרבה גרמנים ואוקראינים מחפשים. ומה קרה עם הבגדים שלך? את היית עם הטלאי הצהוב? הורד. נכנסתי לגויה ואמרתי, קחי את הבגדים שלי, ומיד התלבשתי בתור אוקראינית. כי הבגדים של היהודים זה היה משהו אחר, ואלה, הם הלכו מפשטן ככה. אז כבר הלכתי כמו גוי, אז כבר לא פחדתי כל כך.
עכשיו ביער, למשל, היו חיות? בטח. איזה חיות? ספרי לנו קצת, אני לא הייתי ביער, אני לא יודעת. ראינו מרחוק, לא, אם היה חיה תופסת אותי, הייתה אוכלת אותי, אבל היא לא תפסה אותי. ראינו מרחוק, 6 זאבים לבנים, עד היום זה אומר לי פה, שראינו מרחוק. בטח היו. מאיזה אוכל התקיימתם ביער? איזה אוכל? משהו. כתבתם מהעצים, היה... היו הולכים, היו גם גויים טובים, הבפטיסטים. היו הולכים שם, תפוחי אדמה, משהו. עכשיו, הצורת מגורים שלכם ביער, היו פעמים שגרת בצורה מיוחדת? היינו גרים ביער, לא היה שום דבר. מי שהיו מתחת לאיזה עץ או משהו. אני פעם נכנסתי לעץ, היה כזה... בתוך גזע של עץ? כן. סידרת לעצמך דירה? כן. היה לך תושייה? זאת ידעת להסתדר? כן, כן, היה. לא יודעת מאיפה, אבל זה... עכשיו, כשנגמרה תקופת היער והשתחררתם, מתי פגשת את אחותך? מתי? איך פגשת אותה? מתי? כשהמלחמה נגמרה, כל אלה שברחו קודם לרוסיה, אנחנו היינו בפולין, נכון? אז התחילו כל אחד לחזור הביתה. והיא גם, ובדרך פגשה מישהו מהעיירה שלנו. והוא אומר, את יודעת, אחותך חיה. ואז הוא הביא אותה אליי, שאני הייתי עם בדודה שלי. באיזה מצב היא הייתה? הייתי כבר מצב טוב. לפני זה היית במצב לא טוב? נו מה, הייתי כמו מקל, מה זה? והיא, אחר כך באיזה היינו... מצב היא הייתה? מה? באיזה מצב היא הייתה? היא הייתה יותר טוב, כי שם הם עבדו ונתנו להם אוכל. לפני שהיא חזרה, היא ידעה מה קרה עם המשפחה? מה? לפני שהיא חזרה, היא ידעה מה קרה עם המשפחה? בדרך היא ידעה, לא ידעה עד כדי כך, אבל... בדרך כבר ידעה. עכשיו, הבת דודה שסיפרת עליה, איננה כבר. אבל אז היא פגשה את בעלה גם? מה? היא פגשה את בעלה? את בעלה. את יכולה לספר על זה קצת? כן, אחרי אותו גייסו, את בעלה גייסו לצבא, הצבא האדום, בשנת 40. היא פגשה אותו. מה לספר עליו? זה בטח לא כמו שהולכים ברחוב ופוגשים מישהו. אין משהו מיוחד. היא ידעה שהמלחמה נגמרה, התחילו לחזור את כל אלה שנשארו בחיים, שהיו ברוסיה, שגייסו לצבא. אז כתבו מכתבים לעירייה, ומהעירייה ככה נודע. מהעירייה ענו להם מי נשאר, מי לא נשאר. מי מהאחיינים שלך ברח גם כן? מי האחים? אחיינים. מנחם, נו. מנחם ומרדכי, 2 ילדים. בני כמה הם היו? הוא היה 12, הקטן היה 7, 8. והם ברחו ליער גם כן? כן, ברחו. הוא נלחם, היה... זה שהיה בן 12? לא, הגדול, כן, זה בן 12. הוא ממש הצטרף לפרטיזן? כן, כן, הוא נלחם. וטעות תפסו. גוי אחד תפס אותו. תפס אותו והביא אותו לגרמנים, הגרמני נתן לו קילו מלח. כשהייתם ביער, את היית בקשר איתו? עם הבן דוד שהיה... נפגשתי, כן. כן. רציתי שהוא יבוא, יהיה איתי, איפה? לא היה לאיפה.
אבל הוא אומר, הוא הולך להילחם, הוא בפרטיזן. בפרטיזנים באזור ההוא, היו גם גויים וגם יהודים? כן. איך היו היחסים? היחסים, איך מקום. לא התייחסו הפרטיזנים הרוסים לפרטיזנים היהודים כמו שצריך. אפילו שהם נלחמו ותמיד היה היהודי. ליהודים היה נשק? היה גם נשק, כן. גם בחורות? גם בחורות הם היו. לא הרבה. היו כמה, כן. היו דמויות מפורסמות בפרטיזנים באזור ההוא? אם היה מה? דמויות, אנשים ידועים, שהשם שלהם היה... היו ולא היו. זאת אומרת, אנשים שהתפרסם השם שלהם. נכון. את יודעת שמות של כאלה מפורסמים שבפרטיזנים? אבל הם אינם בחיים כבר. קודם האחיין שלי, מנחם. מנחם סוסל, זה כתוב באיזה מקום. השם שלו מוזכר האחיין שלו. בתור פרטיזן. כן. מי עוד היה? שחר. מי עוד? אבל המפקדים היו גויים? פרטיזנים גויים? גויים ויהודים. היו גם... הפרטיזנים הגויים עם היהודים לא היו כל כך היה. יש עוד משהו מהתקופה של היער שאת יכולה לספר לנו? איזה סיפורים של החיים ביער? אין משהו, אחרי היער אז כבר הלכתי בזמן היער, עוד לא אחרי, בזמן שהייה ביער. בזמן שהיה בחגים, שהיינו מתפללים ובוכים ומתאספים יחד. אין מה ככה. הייתם מתפללים ביער? כן, היו כאלה. מה כתבת? מה? מי זאת פניה בס? פניה בס. מי זה? זה היא אחת שבכה והייתה בתור גויה. היא גם סידרה לי מקום. הייתה בפטיסטית. גם ניירות מזויפים? הכל, בטח. הייתה בפטיסטית. היא באמת קיבלה את זה ברצינות. אני עשיתי את זה למראית עין, סתם. והיא ברצינות, היה קשה אחר כך להחזיר אותה ליהדות. היא ממש הוטבלה לנצרות? לא, בפטיסטים לא היו צריכים. ולא היו צריכים גם להצטלם, לצלב. אז היה בסדר. הייתה באה ושמה ומתנשקת איתה, והצילה הרבה יהודים. ואת עשית את זה למראית עין? כן. את חיית בבית של בפטיסטים? בבית של לא בפטיסטים. סיפרת לי. לא. תספרי קצת יותר. הייתי בבית, למדנו לסרוג אחר כך, והיינו עוברים מבית לבית, הם היו נותנים לנו... באיזה כפר? מה? באיזה כפר? מה, באיזה? זה היה בכפר? בכפר? איזה כפר? מולצ'יץ', נו, אם אני אגיד לך. שנדע. דיס מולצ'יץ'. וגם- מולצ'יץ', זקונק, תכף אני נזכרת עוד. זקונק, וגם לבתים שלהם? כן. איזה יחס הם נתנו לך? אם הם כבר לקחו אותי, אז כבר היה בסדר. הם ידעו הם היו אוכלים, הלוא הם אוכלים, שמים קירה גדולה עם אוכל, וכל אחד עם הכף. והם נתנו לי גם כף, שאני יכול יחד איתם. זה היה יחס טוב. הם מאותו ידעו שאת צלחת יהודייה? מה שהם אכלו. הם ידעו שאת יהודייה? בטח הם ידעו גם על אבא, מאבא הם שלי. הכירו. הם אבל היו אוהדים את היהודים? הם היו מוכנים לעזור? אם הם כבר... לא. אולי רק בזכות זה שאת מקבלת... היו את הדעת. אלה שהיינו אצלהם, הם יעזרו, אבל היו כאלה שהלכו והלשינו. היו גם כאלה שהרגו את הבעל הבית יחד עם היהודים. גם זה היה. את נזכרת
נזכרת בעוד איזה סיפורים מאותה התקופה? מה היא כותבת? מי זה חסיד אומות העולם שהציל את סנדר? מי זה? מי הציל את סנדר? מוכתון. גוי אחד. רגע, מה היא כתבה? רגע, רק רגע. מוכתון, אז מה לסתור? תספרי את הסיפור שלו, של אותו איש. נו, אז סיפרתי כבר, לא סיפרתי מי שהציל את סנדר? מוכתון, שהוא מי הציל זה את... סנדר? בן העיר שלי. ומי הציל אותו? זה הבפטיסט הזה, קראו לו מוכתודו. הוא הציל הרבה יהודים. יש עד תקופת השחרור, יש עוד איזה סיפור שאת נזכרת ואת יכולה לספר לנו? לא ידעתי. אולי איזה קוריוז על הכנת אוכל, מה? אולי משהו על הכנת אוכל ביער. הכנת אוכל בישלת עם ביער? חול. בישלת ביער? בישלנו, הבאנו תפוחי אדמה, היה לי כת כזה. הרבה זמן עם קצת חול, עם איזה ג'וק. היה פעם ששחטו איזה בעל חיים כדי לאכול? מה שחט? שחטו איזה... לא. בשר לא אכלתם. לא. לא. הזכרת קודם שהתפללתם. בחגים למשל, ציינתם איפה? סיפרנו, כבטח, מתפללים ובוכים. היה אחד שידע מהבית להתפלל, הוא היה מתפלל ואנחנו סביבו. עשינו חשבון שברחנו לפני ראש השנה, מתי זה צריך להיות. פעם גם אני עשיתי חשבון שהיום זה יום כיפור, ולא שתיתי כלום, ופתאום אני רואה ביער עובר יהודי אחד עם סיגריה, אני אומרת, מה איתך, השתגעת? היום יום כיפור. אז הוא אומר לי, לא היום, זה מחר. זה יפה, לא? מרגש. עוד איזה דברים שאת יכולה לזכור? זהו. מתחילה להיזכר. גיסתי עם תינוקת ככה הולכת. מי הלך עם תינוקת? גיסתי. הייתה עם תינוקת? והתינוקת נשארה בחיים? נפטרה ביער. לא ביער, הלכו לזה, שאספו אותנו. שאספו. סיפרו לי אחר כך שהיא ברכה, וכל הזמן נכנסתי לראש, אולי השאירה באיזה מקום את התינוקת, אבל איך יכולים לדעת? אי אפשר לדעת. איך התחממתם ביער בימים של השלג? איך התחממנו? היינו עושים מדורה, מעצים. לא היה פחד להתגלות על ידי המדורה? לא היה מה להפסיד, נו. לא היה כל כך פחד. היינו באזור של הבפטיסטים, אז הם... ביניכם הייתה עזרה הדדית ביער? היה ולא, כל מיני. זאת אומרת, היו איתך למשל כאלה שהיו איתך בשומר הצעיר? מה? היו כאלה מהשומר הצעיר שהיו איתך ביער? היו, כן. אז מה, אבל זה לא... לא הייתם חבורה יותר מגובשת? לא. כל אחד אם יכול היה עוזר, זה לא... נחזור לתקופה של אחרי השחרור, איפה שהפסקנו קודם. אחרי את אמרת שחזרת עם הבת דודה שלך לכפר שלה? כן, לעיירה, כן. לעיירה רחבלובקה, לעיירה שלה. עם ילד שהיה בן 2 שנתיים. איך הוא שרד? איך? ביער?
מה? ביער? מה? התינוק הזה נשאר בחיים ביער? כן, נשאר והתחתן. לא, אבל מעניין אותי התקופה של היער. איך הוא עבר את תקופת היער? נו, איך הוא עבר? עבר. והאבא הייתה הולכת מבית לבית גם. היו נותנים. והאבא שלו נשאר בחיים? אבא שלו היה, אותו גייסו בצבא. הוא עכשיו כבר איננו, כבר אינם, אבל הוא חזר אחר כך לארץ. הוא פגש את אשתו עם הבן. אחר כך נולד להם עוד 2 ילדים. את היית יחד איתה ביער? כן. אז את יכולה לזכור איך היא החזיקה את נו, זה ביער, אבל אחרי היה. ביער היא הייתה התינוק? עם הבן. אחרי שיצאתם משם, לאן עברתם? מהעיירה שלה לאן? לעיירה שלה. אחר כך התחילו, קראו לזה הבריכה, שמעת? אחר כך התחילו, כן, לקחו אותנו לפולין, זה היה אחר כך גרמניה, ולבזיך, נו, קרקוב, שמה, שמעת על העיירות האלה. ומשם כבר הסוכנות התחילה לטפל בנו. ומה הייתה הדרך שלך עד שהגעת לארץ? מה הדרך שלי? הביא אותנו לאיטליה. באיטליה הלכתי מהשומר צעיר למוסד. ושם למדנו ועבדנו. איפה באיטליה? טורינו, אביליאנה, נכון? אוי, זוכרת. העיירה על טורינו, אביליאנה היה מוסד. למדנו ועבדנו. ועד שכל אחד לפי התור שהגיע, היו לנו קבוצות. לקבוצה שלי קראו המאבק. זה היה עדיין השומר הצעיר? כן. וזהו. כמה זמן היית באיטליה? איזה 2 זה לקח. ובאיזו אונייה באת לארץ? איזה אונייה הגעת הנה? טטי. האונייה הראשונה שהגיעה לתל אביב. בשבת, ב-15 במאי. הגעת ישר לארץ בלי קפריסין? בלי. ידעתי איזה כתובת של בדודה שלי שגרה בתל אביב. נתתי את הכתובת הזאת ומיד התחילו לפזר מהר כי המצרים הפציצו. מתי הגעת לארץ? ב-15 במאי 48. תאריך. ומה היו התחנות שלך כשהגעת לארץ, אחרי תל אביב? לא יודעת, היו בני דודים, אז אחר כך בן דוד אחד לקח אותי, אשתו בדיוק הייתה אז בהיריון, ולא היה חנות ירקות, ואת השפה ידעתי. איזה עברית? אז הוא לקח, הייתי אצלו, מכרתי בחנות, התחלתי לנסוע, להביא ירקות, למכור, אצלו בחנות. שם גם הכרתי את בעלי. מאין בעלך היה? כן, הכרתי אותו. ואיפה הוא היה? הוא גם מפולין, גם אחרי המלחמה הגיע. איפה הוא עבר את המלחמה? מה? איפה הוא עבר את המלחמה? אחרי המלחמה? איפה הוא היה בזמן המלחמה? לא. הוא היה במחנה, הוא היה הוא לא, הוא היה בגטו, הוא ברח במחנה, הוא היה ברוסיה, בפנים רוסיה, עם דוד שלו. עכשיו נזכר, שוכחת לו. מתי התחתנתם? מתי התחתן? נו, מתי התחתן? צריכה לזכור. נו, שכחת. הרבה זמן אחרי שחזרת? לא, כן, מה זה, ב-51.
ב-50 התחתנו, ב-51. ב-50. כן. הייתי גרתי אצל בן דוד שלי פה. והוא היה לו בת דודה בתל אביב. מה עשית במשך השנים בארץ? מה? מה עשית במשך השנים בארץ? ומה עבדת? הייתי מטפלת עם ילדים. לא במיוחד משהו. עבדתי בחנות של בן דוד שלי, ואחר כך טיפלתי במשפחה שלי. כשהבת קצת גדלה, סיפרת לה סיפורים על השואה, על מה שעבר עלייך? תמיד הייתי מספרת. כשהיה ביום השואה, תמיד הייתי מספרת. נכון? זה היה אבל נושא מדובר בבית, בינך לבין בעלך? כן, גם בבית. היום הנכדים גם יודעים, כבר מתחילים לשאול. ביום השואה הם שואלים ובוכים. בחיי היומיום, זה נושא שעולה הרבה בזיכרון שלך? עוד איך, כל פעם. פתאום אני רואה את כולם. מתי אמרתי לך, אני יושבת בסלון ופתאום אני... זה אי אפשר, זה לא נמחק. יש לך חברות עדיין מהתקופה של השומר הצעיר? טלפונים ככה במיוחד לא. כל אחד שם, הרבה אינם. במשך השנים, מאז שעלית לארץ, נסעת פעם לבקר בפולין? לא. אם נסעתי לבקר מהארץ, לראות את רגע, בן שלך היה, לא? הביא לך תמונות? כן, הביא, כן. מה קורה שם היום, בכפר שגדלת בו? מה? מה קורה שם היום, בכפר שגדלת בו? נו, מה, אני יודעת, לא יודע מה. יש עוד כמה בטח. יש לא הרבה, יש כאלה זקנים שלא יכולים יש אולי כאלה שהתנצרו. יש עוד איזשהו דבר מסיפור החיים שלך שאת רוצה להוסיף, שקשור לשואה? לא יודעת, כרגע. איך נפגשתי עם אחותי סיפרתי, לא? לא בהרחבה. אני רוצה שתספרי איזה סיפור. שפתאום אני אמרתי לה, אני גרתי עם בת דודה, ויום בריר אחד דופקים בדלת, פותחים את הדלת, ומישהו בא עם אחותי. פתאום אני מסתכלת. מיד נפלתי, התעלבתי. עכשיו היא איננה כבר, עוד לפני כמה זמן. היא חיה כל החיים בקיבוץ, הייתה בקיבוץ פה. בעקבות סיפור החיים שלך, יש משהו שאת רוצה להגיד לדורות הבאים? מה? אמא? משהו להגיד לנכדים, למי שיבוא אחריהם? במיוחד, שבה אני מספרת, אומרת, לא יודע. מה נראה לך הכי חשוב להעביר להם, מתוך מה שאת עברת? להעביר מה שהגויים עשו לנו, מה שהם היו. לאהוב את הארץ שלנו, זאת הארץ, המדינה, וזה הכל. אין לנו משהו אחר. אני מודה לך. תודה גם לך.